קראו לו. כמו אסטס, צ'יקיטס, נחוי. יש לכם בעיות? אבל אני פה עם דניאל. חס וחלילה. דניאל הוא אחלה גבר, דניאל. נכון, אחלה גבר. מהיום אני דניאלה. דניאלה. אז יש משהו רוסיה. נכון. היי, רוסיות היית מוסיפות את ההי בסוף. לא משנה איזה, זה תמיד היי. אנסטסיה. בואו נבעוד 3, 2, 1, לא נשיקה. אז זה מראה לי בכלל דקה, אתם בסדר? רוצו! במקומך הייתי רץ. אוי פיסדיאץ. לאן אבל לברוח? בן זונה הוא בא אליי, לא משנה, לא בא אליי. ללכת למקום שלי? אומייגאד. פשוט תרוצי! שמי שיקח אותו בעיני צריך לפתוח את השער לאח שלי. דקה! פי מלא. יפה! הצילו! מאמה, הילי פאפה! הוא הולך עכשיו! קחו אותו ממני! צריך לפתוח את השער לאח שלי, גוסומו! אני הולך לשירותים, אל תביאו אותו לשם. לא שמעת אותו? כן, בוא. אל תבואו לשירותים. דקה, אחי, קח אותו לשירותים! אני אנסתי. איזה זונות. אצי? למה את באה אליי אבל? אני לוקחת אותו לשירותים, לא? הנה שאול. איפה המרדף הזה? זהו, אתה בחיים? נראה לי רק שאול. הרגתי את שאול. שאול. אבל צריך את המיוזיקיין. יא בני זונות, מי הביא אותו אליי? אני אהיה יותר מצחיק. רגע, לא התחלתי לצלם אפילו. רוי, בוא לפה. לא. תמות של הזין ובוא לפה כבר. גאל. דאדי, בוא אתה לפה. מלא אחי, למה אתה בא אליו ככה כמו אנס? אלכס, למה אתה הולך אליו יא אנס? וואט דה פאק? למה אתה הולך? או בלעד! פאק. הוא אחריי. בלעד. אז... אתה עושה מכויות? מה זה? מה זה היה? אמא רואה, אתה ראית את... אני ראיתי פה חלק עף אליי. מה קורה בוני? רואה, אתה ראית את זה, תראה שאתה מקלטת את זה. אם אתה אומר משהו אחי, אתה יצאת לי מיוט, אני לא יודע אם אתה מדבר. צ'יקיטס. שאול, אתה פשוט, אני לא יודע מה זה היה אחי, פשוט שולי בעט את זה על אלכס, אני לא יודע. תשמיע לי את זה אחר כך. הפרצוף שלך היה פשוט במצבר של אני אלכס. אשמור את זה כפתח לסרטון, לא. אני אשמור. מה אתה מעלה אותי, יא מניאק? אני אעלה את כולם, זה לא רק אותך. תגיד תודה, אל תעלבי. אתם רוצים? מי זה מאחורי? רק הבין הילד. אני חושב שכן. שמע, אלכס רוצה לגעת רק בהומואים, אז אני אקח את יגאל. אני לא... אני לא חושב שרדפים אחר מישהו. כן. נו זוזו מפה מתחיל! זה בן זמות מי זה המתנות. בראש שלי? מי זה בראש שלי? רגע רוי, אל תעזוב אותי, דאדי. אלכס, תניח לי! לכו לפאפט. פאק. תהרוג את אלכס, פליז! בחייאת, מה תניח קורה? לי. פוק את אלכס. תמות. רייפ אלכס. rape your ass. פאק יו! בוא, מה אתה עושה? רייפין, אתה אמור לטפל בפאפט הזה. היי מיגדיטו, מיאו. ביי יעל. ביי! יגאל, איך היה? מה קורה? יאללה בצונה, מין טוב אותי. יאס. יאללה, I hate you.
צ'יקה אחריי, בן זונה. פאק יו יעל, פאק יו. יעל! פאק. רועי, איך אתה מרגיש? הכל מתועד אחי, הכל מתועד. יעל בת שבות. מה אתה עושה? סבבה. איזה סטרים מסריח אחי, איזה סטרים. חשבתי שאני לבד, באתי להגיד לבדה אחי. רציתי להרוג אותך. מי מת? מי מת? מי מת? איזה קרמה קיבלתי. בני זונות. פאק, יגאל. מה אתה רוצה? זה מגיע לך. יגאל. לא הורג את אלכס בכלל, לא רציתי להרוג את שניכם בכלל, רציתי להרוג את אלכס השרמוטה הזה. מות. אלברט וואן בגודרו גנג. מה קשור אלברט איינשטיין? יגאל פוקסי, יגאל פוקסי. פוקסי. איפה? אוקיי. מישהו מת? לא. צרכת הנשמה שלך. אחי, רק אלכס נלחם על חייו פה. רגע, עם פוקסי צריך לעמוד מה המשחק האחרון? יש לך עוד 2, 3, 4, 5, 6, 7, תקסרים. אני שואל עכשיו פה את כולם. מה רשום לך על החולצה? אוקיי, מה זה ספויל משנה? דאדר. לכו משם. יגאל בוא משם, איתי, דביל. יגאל בוא. עופו מפה. זהו, תקעו איתו. מה שלכם? תהרגו את אלכס! אלכס, בוא לפה. אני מבין אתכם, בסדר, הבנתי אתכם. מי מבזבז פנס עכשיו רוצה מכון? אחי גלב. צ'יקה אבא שלך. אני מנסה שבוני יבוא. תתרבה. מי מלא? יגאל? תסתכל מאחוריך. מה קורה יעל? אנחנו יודעים, שקט. אנחנו עוצרים בכוונה במקום אחר. וואי יגאל, אני אנוס אותך אם באים אלינו מקדימה. אוי. וואלה כן. אוי לא. מה אתם דפוקים בראש? מה זה? אתם שמנים, הפאק אותם שמנים. אני שונא אתכם, באמת שאני שונא את כולכם. למה אני זזו? זה מה זה? זה השמנים. פודיקום. פאק. פרדי לא שפיך, פרדי. הוא לא קם אחי, הוא לא קם מפגר, הוא לא קם בכלל. 5 שניות. הוא מקבל 25. יגאל בן זונה. ילד, אתה בלמנות, לא קראת. מלא. זוז! מה קורה? איזה כיף לכם, אני רואה. דונת. די, מה זה אחר הזה? שמעתי דונלד אחי, מה זה? זה רע לי, זה רע לי. זוזו שם. יגאל, בוא. יגאל. פאק. תמותו. וואי יגאל, אני אוכל לך את התחת, אתה לא זז. מה? למה? בן זונה בגללך, צ'יקה ירדה לי ל4 אחי. זה טוב או רע? איך היא מתה? רע. איך ברו מתה? בגלל יגאל. מה עשיתי הרי? מה עשית כולה עמדת? ברוסקי, ניסיתי להיכנס לחדר. אני כולה עמדתי. הנה היא פה. אני קפצתי לראש של יעל ויגאל ברחתי משם. יגאל רוץ, רועי רוץ. מה קורה פה? איזה כיף לכם. אימא'לה, סבתא שלי. תציל אותי. אחרי זה, רק שתדעו שאחרי זה פוקסי קם. סבתא שלה, פליז תציל אותי. אימא'לה אחי וואי. I'm going to kill someone. אני ראיתי את הצ'יקה הזאת קפצת עליי אחי. מזוז. וואי, תראה לך שם. כולם עטפו אחרי. יגאל בן זונה. איזה כיף לכם באמת. איפה אתה אלכס? אלכס! בוקיבוק! תמות עם החיבוק שלך. יא פאק אותך. או פאק. פאק. הוא מאוד קם. אימא'לה זונות.
פאק, אז הוא הולך עליי. פוקסי לא עליי, לא עליי, פוקסי. תהיה ילד טוב. אלכס! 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 אלכס הוא... מה אתה רוצה ממני, ילד זין? אלכס הוא אתם אוהבים מורים. פאק, מנדל, תמותי. מה קורה אלכס? מה אמרת? פאק, שבנבנה. היו. ביוטי השמנה ובולן בו, יסתום את הפה שלך. פאק יו! שאול, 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 שאול. אתה לא יודע מה אני עושה לך יאללה, במשחק שידפקו הבא. לך בקשוט. אני ראיתי את החתיכות שלך הרפות. הפאק המנגל. איפה המנגל? בתחת שלך. פאק יו. יאללה, מי נדיגה? אני מאשים הכל בשאול. אתה מאשימה? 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 כן, וואלה, מאשימה את הכל בשאול. טרנסים, לא, הנה יש לה עכשיו את אלכס. אוקיי, טוב. אומייגאד, יגאל, אמרתי לך לעצור. שלוש. 9. 7! 2. 6, 7. 4.5! Let's go! צ'יקה, או. צ'יקה. מה זה כולם? מה זה? מה היא עושה? או, מה זה? הלו, הלו! ברוגות בוב שוטס from the Bonnie and צ'יקה. גדם, בואו, גדם. יאללה, לילה 5. דמיינו אם פוקסי וצ'יקה עושה עדיין לא קם. הנג'אב עם היד הלא נכונה עם ה... To defend. צ'יקה קמה והיא באה אליי, אולי, לא יודע. זה איך שיהיה. לואו-קי! שתדעו ש- לואו-קי מריונט! יא אחי יגאל, הפופט, הפופט, מה עם הפופט? יא אחי יגאל, יא אחי פאפט. יגאל, בן שרמוט, יגאל בן שרמוט. אלכס, בוא, רוצה... לא, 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 לא. פופט? אימא'לה, סוס. סליחה, אני לא עוד כמה לדבר על הפופט, אני מצטער! אני מצטער! פאק יו. אני שונא אתכם, באמת, אני שונא את המנגל הזאתי. מגה מה? אני איכשהו חיה, אני עליתי על מנגל, אחי. פאק. אני נתקעתי במנגל ומטתי. בגללה. בזכותך אני חיה, אלכס. איזה שקט כפות רגליי. לא, אני אנשק לך. אלכס מת, אחי, אתה רוצה אימא'לה, יגאל. כן, מה זה? מה אתה רוצה מהמוזיקה הזאתי? אומייגאד. אומייגאד. אמא זה באה מאחורה. וואי, אני חצי ג'רסי של החיים, אחי. אימג'יניישן. יגאל, יא בן שרמוט. וואי, אנחנו נוס אתכם, אחי. תראה, מגל לך נבים בראש, יא בן שרמוט. What the fuck up? No one is believing this shit. אני חמאק ריבוזו. איזה כיתה עכשיו פוקס קם לכם? לא, הוא לא קם בלילה כזה נראה לי. הם לא... בשני הוא לא קם. לכם גילו שאני לא רובוט, מפגרת. אימא'לה. לאסי בבת שעיינה. אומייגאד. יאס. יגאל המנס הוא חריף, חזק. כן, מה זה? גם לך שאול. לא, הם מתים כבר הרגו. מה קורה? מישהו מת? מה זה היה? לא? מישהו מת? אימא'לה. שאל, מה זה היה? מה זה היה? מפגרת, רוי, מה זה היה? מה זה היה? מה זה היה? אלף, מה זה היה? איזה אונס, וואי, איזה אונס. כמה זיכרון זה לוקח לך מהמחשב כל ההקלטה הזאת. חצי שעה. בלעת. נשאר לי רק מיכאל, 52 בוא ג'יגה בייט, נראה. מה שאני זוכר בפעם. רואה, הגופה שלך ואת על ידי הטט שלי. שלושתנו פה. רק יגאל נשאר. עכשיו שלישית, אחרי זה רביעית, אחרי זה חמישית, רק לא, בשישית. אין זה, אחי. רגע, ניצח. הנה צ'יקה שם, אתה יכול לברך אותה איתה.
מלא, איזה וואו. מה אתם חושבים על ויזרד בולני? סמאש או פס? מה אתה עושה עם הראש שלי? מה אתה עושה טוב? I'm the bangarang bangaranga bangaranga bangaranga. I'm the bangarang bangaranga bangaranga bangaranga. I'm the bangarang. השני רשמתי לילה רביעי נראה לי. כן, וואלה, יאללה אחי, we need to get cooked. יאללה, let's go. עכשיו תקליטו מישהו אני שיקליט. מקליט. וואלה, כיף. אני עדיין מקליט. כל פעם שאני משחק פנטזון אני אקליט. רגע, מדל, אני זה. יאללה, או שיט. לקוקט. בואי גם אתה. אמן שיקפצו עליך. יש לי 30 כן. שניות. אין לך 30 שניות. אז זה יכול לקרות בכל מקום. יגאל. בעוד 5, 4, 3. כנראה יש מישהו פה עם שתיים. קרטון של צ'יקטו צ'יקה מת איפשהו בעולם הזה והוא מעונן עליה והיא מלאה בשפטים. אימא'לה. רק דיברת. מה לכם? אימא'לה. אימא'לה, אלכס. איפה הוא? שאול בבנטה? ממני. אלכס. יורד יעל. פלט. אלכס. יום מי שהבאת לו. זה היה. יעל, זאת תשמן. יפק אותי, אני חייב את זה כולכם. אלכס בתוכן. יעל, מה זה היה? הם פשוט משישו אותי יגאל והם לא הרגו אותו לשנייה. לא, אתה נשארת. איך אתה נשאר אחרון תמיד? מלא. מה אלכס מת? כן, כולם מתו. הוא חיסם אותי, יגאל הזה בן זונה אחרי שחיסם אותי. אימא'לה. עם פרדי. חיסם, מה זה חיסם? שלושה לי. רגע, אני צובב. איך את יגאל הרגו? יגאל מת? אני לבד? ברור, שנינו מתנו באותו זמן. מה אתה רוצה לי? אני מת? אני לבד? אני צילמתי את יגאל שמששימו אותו בתוך תעלת אימפורה. לא יודע מה זה היה, אנסו אותו לפני שהרגו אותו אחי, מולסט. אחי, איזה ריינג' יש ליגאל ואיזה ריינג' יש לפאקינג שאול שהוא לא מת, אחי. מה זה החרא הזה? מלא. פאק צ'יקה. מה זה? פוקסי? למה היא נראה יותר? צ'יקה. הרם סם סם, הרם סם סם. גולי, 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 רם סם סם. הפאפט הולך להרוג אותי אחי, הפאפט הרוג אותי. אימא'לה, גונה ריפ. הפאפט באמת הורגת אותך. גונה ריפ מי. למה יעל מתה ככה? יעל? יעל, למה מתת? אני ניסיתי להיכנס לוונטה, ואז בוני פשוט קפץ עליי. בלט. הנה כל הגופה שלי. אחי, לא עושים אותי. ויגאל בן זונה, הוא פשוט חוסם את הוונטים. נכון, מה זה? הוא חסם אותי, הוא הביא אליי, פרדי אליי. איזה שמן יגאל, איזה שמן. אין. כן, וגם את צ'יקה וגם את פרדי. זוז! אמן שיגע בך בלון בוי, אחי. איך? לא? כן, אמן. גם 100 מיליון שנה לא הייתי יותר נוגעת בי. איפה פרדי? וואלה, לא יודע. למה שאלתי? מה זה היה? זה בן שמות הפרדי, אמן עוד תמות. פעם. עוד פעם, שוב. כן, עוד פעם, מי שוב שמת פעם. קודם מומו. מי כן. שמת קודם הוא סינל מתחת של... אחי גונריה. המורואידס. אבל אבל לא מקבלים את זה דרך את מחלות מיני, מפגר את זה, אם אתה תחורים עם זה, אוי, יש אוי, מלא זה אוי, יותר אוי, מדי זמן. אוי, The black. הוא הלך. יגאל, אני נושק אותי, את כפות רגל. מה? יד או יד. מה? שמנים, מאיפה הוא בא? מאיפה אתם מביאים אותו? זוז! תפסיק על זוז! הרגו אותי. זונה אתה! מי הביא אותו לבנטה השנייה, יא שמנים בני זונה? אימא'לה, אימא'לה, מול הפנים! אימא'לה, מול הפנים! מה פאקינג גוד? אימא'לה מול הפרצוף שלי! מה קורה? אימא'לה מול הפנים! רוי, הלכת מול הגופה שלי.
מה דפק קורה? את המוות שלה, אחי. תמות. יואו, אחי, זה היה כל כך קרוב, אימא'לה. יואו, איך אלכס קפצתי עליו. מת? אני חושב שהשתנתי על עצמי, נראה לי, אימא'לה. איך אלכס מת? אחי, אני ראיתי כלב מתפרק איתי מולנו. אני ממש תרוצו. מה זה? We are not surviving this shit. הייתי חייב לראות איך מתת. מה זה? מה מגיע לי רוי? בן שמות, קח אותם. אני ראיתי את המלאך. זה הקרוב. ואיך קומלה, כולם סבסטה. קומללה, תמות. קומללה, קומללה, סטבסטה. תמותו. תולמיני קסטנו ים, טפסט. אימא'לה! אימא'לה, זה 2 עליך, זה 2 עליך. לא רק הסתכלתי אחורה, 2 עלינו, מה אתה אומר? 3, דווקא 3. 3 עלינו, 3 עלינו. איפה צ'יקה? ביחד. צ'יקה לא פה. אופק לא משנה, הנה צ'יקה. באותה שנייה, צ'יקה אימא'לה. תודה על המידע, יעל. וגברים, סטרייטים, יעל, סתמי. אבל לא ערסים. שוואלה, רגע. אומייגאד! מה זה היה? רגע, מה זה היה, אחי? מה זה, ראיתם את זה? ראיתם את זה? למה היא פשוט עצרה? היא פשוט... היא דווקא לא פוזה אחי, היא דווקא לא פוזה פשוט. אחי, היא נתנה לו הפסקה, אחי, what the fuck, מה זה? כן, מה זה? היא נתנה לו 5 שניות של התחלה של בריחה, אחי, מה זה? היא נתנה לו לנשום. פוקסי מאוד אחי. פוקסי. תמות. היא נתנה לו לחשוב. היא נתנה לו לחשוב על כל החיים שלו. תתאבד. צ'יקה בצ'מות. סתפת. הוא לא רוצה, נכון? לא. פוקסי. הוא עדיין, הוא מאוד. מאיר, אני יכול להבין פה צ'יקה עד סיטואציה כלשהי, אבל וויטר צ'יקה? מה? אחי, מה? זה הקטע. זה שהלצת של המשברת זה הקטע, אחי. That's the raw point. מה זה בדיוק? זה היה, מה זה היה, אחי, פרדי עשה לו פייק. אנחנו 5 שח, אנחנו לא יכולים להמשיך להפסיד פה. אוקיי. בוא נעשה לוקין. אוקיי, לוקין, אלכס, we better לא לוקין. נמות, אלכס. לבובו! אוקיי. לא משנה אם לבו, אחד, לבו, לבו. אני החזקתי יותר זמן מכולכם, סתמו את הפה. איך הוא לא משנה אם נכון, מה אחד זה? או 2 מתים, אבל... וואלה, רק אחי, לסוד. צ'יקה הזאת, איך שהיא באה למול הפרטו, אני פשוט... ממשיכים לשחק או שלא? אני וואלה, חושב כן. שכדאי לנו להישאר במשרד, כי אם אנחנו שם מולם הם יתחילו לרוץ אחרינו. כן. אם אנחנו במשרד, וואלה, הם כן. יכולים להגיע אלינו. ומה הקטע עדיף בכיף? שאחד כאילו ימשוך אותם, עדיף שכמה ימשכו אותם ואחד שישמור על הפאטל. I'm the bangarang, bangaranga, bangaranga, bangaranga. I'm the bangarang, bangaranga,